פרקנו את התעלה של המחוג בעזרת ראוטר מקיטה גדול, כבד, ועכשיו אנחנו נראה איך זה יצא. זה שימש לנו כסטופר, גם הכליבה הזאת שימשה כסטופר, למעשה החלק העליון שימש כמחוגה, בעצם הפכנו את הראוטר גם למחוגה שחותכת. כאן יצרנו ציר בעזרת בורג 6 מילימטר תבריג ואומים. הנה הראוטר יוצא, זה הג'יג שבניתי כדי לבצע את הפעולה. וכאן נמצאת תעלת המחוג, אפשר לראות אותה. הקוטר שלה הוא חצי אינץ', קרוב ל-13 מילימטר. ואנחנו עכשיו נוכל לסרטט בעזרת מחוגה את שני השוליים של המחוג ולחתוך אותו מסורסרת ולחתוך את הכל לשניים, ויהיה לנו שתי מחוגים עבור עמוד הפדים.